רוצה לקשר את הדברים לסיום שהיה כאן. בסיום דיברו על דבר שקוראים לו תכלה שנה וקללותיה. היה פעם מישהו שנתן יומן שנה לשנה הבאה לרב שלמה זלמן אוירבך. הוא לקח את היומן, דפדף ככה עד העמוד האחרון, הסתכל, נבעט וזרק אותו מעל פניו, הוא לא רצה לגוע בו. הוא היה איש מאוד עדין ומנומס, שאלו אותו מה קרה, מה יש? אז הוא אומר, כתבת לשנה הבאה, על היום האחרון, תכלה שנה וקללותיה, שנה שעוד לא התחילה, אתה כבר כותב עליה, תכלה שנה והסביר. אז אנחנו מאחלים שתחול שנה וברכותיה. פרופסור מעוז דיבר על השמחה בל"ג בעומר. ובאמת, זה גמרא ביבמות בדף ס"ב, 12 זוגות תלמידים היו לו לרב עקיבא. הביטוי הזה הוא משונה, לא אומרים 24. זוגות תלמידים. ומקוות עד אנטיפרס. וכולם מתו בפרק אחד מפני שלא נהגו כבוד זה בזה. והיה עולם שמם, עד שבא רבי עקיבא אצל רבותינו שבדרום ושנאה להם, שזה רבי מאיר, רבי יהודה, רבי יוסי, רבי שמעון בר יוחאי ורב אליעזר בן שמעון. והם העמידו תורה אותה שעה, והגמרא אומרת, כולם מתו מפסח ועד עצרת. זה לא נגמר בל"ג בעומר. אבל הטור באור החיים בתו צדיק ג' הוא פוסק שיש מסתפרים בל"ג בעומר, מל"ג בעומר ואילך, למה? שאומרים שאז פסקו מלמות. אז השמחה היא שזהו, בל"ג בעומר פסקו מלמות. עכשיו, הסוגיה הזאת, כמה שורות האלה במסכת יבמות בדף ס"ב, לומדים אותם, וכל ילד יודע אותם, כי זה כה עשו חכמינו מפורש, וכל בגן כבר יודעים אותם. אבל מבינים אותם? אני לא בטוח. אני רוצה לעבור על ארבע שאלות ששואל השם משמואל. השם משמואל היה נכד של הרבי מקוצק. סבו היה רבי מקוצק, אבא שלו היה רבי אברהם, שחיבר ספר אבני נזר. זה היה מתוך העילויים כנראה אחד מהגדולים שבגדולים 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 שבהם. כן, והיה האדמו"ר הראשון מסוכתשוב, והנכד קראו לו השם משמואל. אז אני רוצה לעמוד על מה שכתב הנכד. אני חושב הספר הכי מקורי שהיה אי פעם על פרשת השבוע. והוא כותב שיש ארבע שאלות. דבר ראשון הוא שואל, מה זה התופעה הזאת? איך זה קרה? רבי עקיבא התורה שלו הייתה, ואהבת לרעך כמוך. זה כלל גדול בתורה. אז התלמידים שלו, 24,000, לא אחד, לא קרא, סטרפצח, קורא אחד, לא, כולם! 24,000, עד כדי כך שכולם מתו וצריך נהג לחדשה. כולם לא נוהגים כבוד זה בזה. אין ואהבת לרעך כמוך. בדרך כלל כשאוהבים מישהו, מכבדים אותו, לא? למרות ששמעתי פה מבין הדברים איך אמר, כל הדרשה שלי תהיה, כל מה שאני אגיד, זה יהיה משפט אחד שאמר פרופסור מעוז ככה בדרך אגב. הוא אמר שאת פרופסור שקי לא העריצו כי אהבו. זה בדיוק כל המהלך של השם משמואל. אבל מה הרעיון קודם כל? השאלה הבסיסית היא איך 24,000 תלמידים. עכשיו, כשמדברים על תלמידים של רבי עקיבא, צריך להבין שאלה תלמידים כמו רבי שמעון בר יוחאי. באותה רמה. לפני רבי שמעון בר יוחאי. ורבי יהודה, ורבי יוסי, ורבי מאיר, בעל הנס, לפני האנשים האלה, היו 24,000 כאלה, והם לא נהגו כבוד זה בזה. מה, איך זה קרה? עכשיו, לא סתם, זו תופעה שהיא מה שנקרא, אם מותר לקרוא בלשונו של פרופסור ברק, מידתית. מה זאת אומרת? לא כתוב עליהם שהם דיברו לשון הרע הזה, שהם קינאו. שהם עברו לא תנקום ולא תיטור, שהם פגעו זה בזה, זה לא? מה היה? זה היה מדויק. לא נהגו כבוד זה בזה, זה הכל. זה לא מדרדר. בדרך כלל זה מתחיל בלא לתת כבוד, ואחר כך נגמר בבית הדין הרבני. בגט, בפגיעה,
בשנאה, בריב, באלף קבעים שלא מצליחים לחבות את האש. איך פה זה היה בדיוק זה? זאת שאלה אחת ככה מהותית. שאלה שנייה היא מה שנקרא למה עכשיו? למה עכשיו? אני פעם הייתי אצל שופט בבקשה לצו מניעה, אז הוא אומר לי שבכל תיק שמגיע אליו בבקשה לצו מניעה הוא שואל את עצמו שלוש שאלות. קודם כל, למה אני? אולי סמכות למישהו אחר. מעברים את התיק. דבר שני, הוא שואל למה עכשיו? ואז, אם בכלל, לגוף הדברים. אבל קודם כל, השאלה לפני השאלה המהותית היא למה עכשיו? למה עכשיו? ואהבת לרעך כמוך שעברו על העבורה, זה שהם לא כיבדו זה את זה, זה חל דווקא בחודש אייר? בתמוז זה איננו? באדר זה איננו? בחשוון זה איננו? למה הם מתו דווקא עכשיו? פונקט עכשיו היה מגיפה, טרף. בתוך 33 יום, אינם. מה קרה? ואם כבר כך, אז השאלה השלישית, ומה השתנה בל"ג בעומר? אז למה זה נפסק בל"ג בעומר? בדרך כלל הייתי מצפה שזה יתעצם בל"ג בעומר, כי ככל שמתקרבים למתן תורה, לשבועות, זה נהיה הרבה יותר גרוע לא לכבד זה את זה. כי הרי זה ואהבת לרעך כמוך זה כלל גדול בתורה. אי אפשר לקבל ככה תורה. אז מה קרה? ויש שאלה רביעית שהוא לא שואל ואני שואל. איפה היה רב עקיבא? על השואה שואלים איפה היה הקדוש ברוך הוא בשואה, נכון? איפה רבי עקיבא כשזה קורה? הרי 24,000 תלמידים שמתים בתוך 33 יום, זה בערך 750 איש ליום. 750 איש ליום. תחשבו, אסון מירון זה 45. 750 איש ביום זה לא מקרה. תלמידים שלו, ולמוחת עוד פעם ככה. ולמוחת עוד פעם ככה. מה זה? איך החוות הכותל לא מלאה? איך לא עושים הצילו? איך לא עושים חושבים? איך? מה קרה? איפה רבי עקיבא? איפה שאר התלמידים? מה היה כאן? הגמרא הזאת היא אניגמה, היא פשוט לא ברורה משום בחינה שהיא. בא השם משמואל, והוא לא מתרץ רק את הגמרא הזאת. הוא אומר יסוד שצריך לקחת אותו לחיים לכל אחד ואחד ואחד, והוא כל כך נכון, יש רק בעיה אחת, שמרוב שהוא נכון, אנחנו לא שמים לב אליו. הרעיון הזה, זה מה שנקרא מצווה לפרסם, עד כדי כך. מה שהוא אומר זה כך, מאיכן נובע כבוד של אחד כלפי השני? בדרך כלל היא דבר מאוד פשוט. יש בו משהו שלי אין. אני מכבד מישהו אחר, אני רואה מישהו משחק, אני קצת יודע לשחק שחמט, אני רואה אותו, הוא אלוף העולם. וואו. כבוד גדול, זה יופי. אני אראה מישהו שהוא עשיר גדול, רבי מכבד עשירים. אני אראה מישהו שהוא מוכשר בצורה יוצאת דופן, באיזשהו תחום. עכשיו, בכל התחומים יש דברים ייחודיים בבני אדם. אחד זוכר בצורה יוצאת מן הכלל, אחד מעמיק, אחד בהיר, אחד מתמיד, אחד שקדן, אחד זריז, אחד יש לו לב טוב עם תכונות טובות, אחד הוא יפה, הוא נאה, אחד מיוחס. אחד יש לו איזה חן אישי, אחד הוא איש אשכולות, הכל בו. יש מה להעריך בכל אחד. הרי יש דבר נורא נורא יפה שכתב כאן הרב קוק, שכל אדם נולד בזמן מסוים עם תפקיד מסוים. אם האדם הזה היה נולד 100 שנה קודם, לא היה יכול למלא שום תפקיד. 100 שנה אחר כך, לא ממלא את התפקיד שלו. הוא נולד בזמן הזה, אנחנו שרים את זה, שכל בן וכל בת לא נולדו ביום אחד, רק ביום הולדת, זה שיר נכון. הם נולדו בזמן המדויק שלהם, כי לכל אחד יש את הייחוד שלו, עם השליחות שלו, שהוא מסוגל למלא בדיוק בזמן הזה. לכן אנחנו אומרים בתפילה, אלוקי, עד שלא נוצרתי, אני כדאי. ועכשיו שנוצרתי, כאילו לא נוצרתי. מה זה הדבר הזה? אז אמר הרב קוק ככה, עד שלא נוצרתי, איני כדאי. אני לא יכולתי להיוולד יום קודם, ולא שבוע אחר כך, ולא 100 שנה קודם, ולא 100 שנה אחר כך. עד שלא נוצרתי, איני כדאי. זה מדויק הזמן.
מה הבעיה? ועכשיו שנוצר, כי אני לא ממלא את השליחות. אז זה כאילו לא נוצרתי, אז בשביל מה באתי לפה? זאת הבעיה. זאת אומרת, לכל אדם יש איזשהו ייחוד, או איזשהו משהו חד פעמי, שמיועד למלא שליחות מסוימת. על זה הוא ראוי לכבוד. למה אם כך לא נכבד אותו? פה הרעיון שלו. אנחנו לא מכבדים מישהו דווקא כשאנחנו אוהבים אותו. האדם שמאוד אוהבים אותו, אתם יודעים למה לא מכבדים אותו? האם היד שלי מכבדת את הרגל או את הלשון שלי? לא. זה הכל אני. במקהלה, האם מכבדים מישהו ספציפי? אוי ואבוי. סולן אפשר לכבד. במקהלה כל הרעיון שזה אחדות, אין מישהו שמתבלט. אין מישהו שהוא יוצא דופן שנותנים לו איזשהו כבוד יוצא מן הכלל. הוא נבלע במקהלה, הוא משתלב. אוי ואבוי בקבוצת ספורט אם מישהו מתחיל להיות לו סוליסט, טלנט לעצמו. אסור שזה יהיה. זה חייב להיות, תהיה עם הכלל ואל תתבלט ואל תצפה לכבוד, תהיה חלק מכולם. וזה נורא מעניין שהמילה אהבה היא בגימטריה 13 כמו 1. כשאתה אוהב מישהו, אתה והוא מזדהים וזה נהיה אחד. כשזה אחד, אף אחד לא מכבד את עצמו. הוא צריך להיות מאוד חולה כדי לכבד את עצמו. הוא יגיד לעצמו, להפך, אחד מגדולי החסידות כשמינו אותו, רבי אלימלך בליז'נסק, כשמינו אותו להיות אדמו"ר, אז הוא רב בליז'נסק, אז מאוד דיברו בשבחו, אז כשאמרו אותו כל הזמן ממלמל לעצמו, אי כבוד חברך חביב עליך כשלך, אי כבוד חברך חביב עליך כשלך, אי כבוד חברך, מה זה היום? אז אחיו זושה שאל אותו, מה זה, מה אתה, אתה רוצה לכבד מישהו אחר גם? הוא אומר, לא, כל השבחים האלה, שזה יהיה חביב עליי, כאילו אני מכבד את עצמי. אם אני מכבד את עצמי, מה אני אגיד? זה שטויות. אז ככה, אי כבוד חברך חביב עליך כשלך. אדם את עצמו לא מכבד. הבעיה עם תלמידי רבי עקיבא הייתה זו, שהם לקחו את ואהבת לרעך כמוך ברצינות. עד הסוף. כמוך, כמוך, אחד על אחד. אם אני והחברי הם לא סתם חברותה, אלא 12,000 זוגות. זה זוג. אני והוא זה אחד. אם זה אחד, מה יש לי לכבד אותו? אני והוא זה אחד. מה, ממתי בן אדם מכבד את עצמו? ואז לא היה כבוד זה לזה, כי הייתה אהבה זה לזה. היה כלל ולא היה פרט. וזה הסוד. עכשיו אני רוצה לקחת את זה רגע ולחשוב למה זה נוגע לכל אחד מאיתנו. למה? לפעמים יש מקהלה ומנגנים ביחד ולא נותנים כבוד לאחד. אז מה? זה הולך בחיי היום יום. מה קורה כשבעל אוהב מאוד את אשתו אבל לא מכבד אותה? אז בגמרא כתוב שאדם יאהב את אשתו כגופו ומכבדה יותר מגופו. כשזה מגיע לכבוד, אל תגיד זה אני. כשזה מגיע לכבוד, זה לא אתה. כבוד אתה צריך לתת לו כאינדיבידואל, לא סתם. תן לו גם את הספייס שלו, תן לו להיות הוא. וזה קורה עם הורים וילדים, שמרוב שהורה אוהב ילד, הוא לפעמים לא נותן לו את הספייס שלו, והוא מעצב אותו בדמותו. או איך היה איזשהו פסק דין נוראי על בדיני ירושה, אני בכוונה לא רוצה להזכיר את השם, פסק דין נורא, והיום אישה שהתאבדה וכתבה צוואה בכתב יד והדירה את בעלה מהירושה, והשאלה הייתה אם זו צוואה תקפה. ומה שאותי זעזע באותו תיק היה שהיא פתחה את המילים שהיא כתבה לפני שהיא התאבדה במילים דרך ארץ קדמה לתורה. אני מוצף כשאני חושב את זה.
היה לבעל עילוי עצום. באמת עילוי. וזה מה שהיא כתבה. אז דיברתי עם קרוב משפחה שלהם. ואמרתי לו, תגיד לי, מה באמת הסיפור פה? הרי אני מכיר אותו. מה הסיפור פה? אז הוא אומר לי, אני אגיד לך מה הסיפור. הוא מתחיל מדור קודם. אבא שלה לקח אותו כי זה חתן שהתאים לו. אבל זה לא חתן שהתאים לה. זה קורה לנו כל כך הרבה ביחסים עם אנשים שאנחנו אוהבים אותם, אבל לא נותנים להם את הספייס שלהם. יש יחד ואין לחוד. מרוב היחד אתה לא נותן לו להיות גם סוליסט, לא רק חלק מהמקהלה. תן לו גם לשיר לבד, תן לו גם את כבודו, תן לו לפתח את היכולות שלו, לא רק לקצוץ את הדשא בגובה אחיד, שזה מה שקרה שם. עכשיו שזה כך, השם ושמואל נותן לזה דוגמה שהיא היא מדהימה. כתוב בקהלת פרק י' ב' כי הולך האדם אל בית עולמו. מה זה בית עולמו? כולם הולכים לאותו מקום. מה זה בית עולמו? יש לו עולם משלו? אז הוא אומר כן. יש גמרא במסכת שבת קופון בית, אמר רבי יצחק, מלמד שכל צדיק וצדיק נותנים לו מדור לפי כבודו. והנה תשמעו את המשל שחזל אומרים. משל המלך שנכנס הוא ועבדיו לעיר. בזמן כניסתם כולם נכנסים בשער אחד. אבל כשהם לנים, הולכים לישון, נותנים לכל אחד מדור לפי כבודו. זאת אומרת, כשמבצעים משימה, אין יחיד. כשמבצעים משימה, אוי ואבוי, אם כל חייל יהיה לו את הראש מחוץ לקופסה שלו, שהשם ישמור. אז אחד יצד ימין, אבל השני יצד שמאל. הרעיון הוא, בזמן שאתה עושה משימה, יש אחדות. ויש היררכיה, ויש משמעת, ואתה לא קיים כפרט. אבל ברגע שסיימו את המלאכה, תן לכל אחד לחזור לבית שלו, אל בית עולמו. תן לכל אחד את הספייס שלו, את המקום שבו הוא מתבטא עם הייחודיות שלו. כשהוא חוזר הביתה, הוא חוזר הביתה שלו. והדוגמה שהוא נותן, יש שני פסוקים סותרים. כתוב אחד בישעיהו מ', המוציא במספר צבאם לכולם בשם יקרא. צבא השמיים יש לו שם אחד, בשם. אחר כך כתוב פסוק בתהילים קמ"ז, לכולם שמות יקרא. אז יש שמות או שם? התשובה היא, לכל כוכב יש שם. שם בפני עצמו, שמות רבים. כשרוצים לקרוא לאחד בפני עצמו, יש לו שם. בפני עצמו, לכן יש שמות. אם רוצים להסתכל על הגלקסיה, הגלקסיה היא אחת. כולם בשם יקרא. זאת אומרת, אומר הרב מלייזר, יש כלל ויש פרט, ואוי ואבוי אם אתה תהפוך את הפרטים לגרגרי עפר. כל אחד הוא כוכב. כל אחד הוא כוכב, הוא עולם בפני עצמו. ואתה צריך לדאוג לפתח את הייחודיות ואת הייחוד שלו. שימו לב מה קרה לרב עקיבא אחרי שהתלמידים האלה אינם. מישהו יודע את השם שלהם? לא. 24,000, 12,000 זוגות. אחדות עצומה שאנחנו לא יודעים שם. אחר כך הוא לומד תורה עם רבי מאיר, רבי יהודה, רבי יוסי, רבי שמעון, רבי אליעזר בן שמוע, כל אחד עם שם משלו, עם ייחודיות עצומה משלו. רבי מאיר זה לא רבי שמעון, רבי שמעון זה לא רבי עקיבא, יש מחלוקות קשות ביניהם. זה עולם אחר. כל תלמיד הוא משהו ייחודי, זה התפקיד הכי גדול של מורה. לקחת את התלמידים ולא לראות אותם ככיתה. בטח כיתה, אבל חוץ מזה לראות כל אחד ואחד מהם
מה ייחודי בו ואיך הוא יכול לפתח. זאת המשמעות של ואהבת לרעך כמוך, אבל מכבדו יותר מגופו. הם אחד, אבל יש כלל ויש פרט. אז עכשיו שתי השאלות הראשונות מיושבות, ואפשר גם להבין למה רב עקיבא לא עשה כלום, כי רב עקיבא ראה את זה כאידאל, עד שהוא קלט שאחדות יכולה להיות אסון אם אתה לא נותן לכל אחד את הספייס שלו, את הייחודיות שלו. ואז נשאלת אבל עדיין השאלה, נשאר לנו שתי שאלות פתוחות. למה עכשיו? בא השם משמואל, מביא פסיקתא רבתי פרשה כ', אני אגיד אותה. אם מישהו מבין בכנות, אז צריך לתת לו לא כל כך הרבה, לא סתם כבוד, אלא להשאיר לו פה ימים על ימי מלך תוסיפו. כי אדם עגיל לא מבין פה את פירוש המילות. אני אקריא. הקדוש ברוך הוא לא נתן את התורה בניסן ולא באייר, מפני שמזל ניסן תלה ומזל אייר שור, ואין נערם לקלס ולשבח. לכן נתן הקדוש ברוך הוא את התורה בסיוון, מפני שמזל סיוון תאומים. נו, מה כתוב כאן? מה זה? מה? תלה לא משבח. ושור, בטח לא, מה זה שור? סתם איזה אופס. אז מה? אז לכן לוקחים תאומים. לכן לא נותנים במקבל. מה זה? בא אבני נזר, השם ישמואל מביא את מה שאביו מסביר, ולפי המהלך שראינו קודם, תראו איך זה ממש כתוב כאן. תלה. מה הקול שלו? מה הוא עושה? מה? והתלה של ידו? מה? ועוד תלה? מה? וכולם ביחד? אין לאף אחד קול, אין סופרן, אין בס, אין בריטון, אי אפשר לעשות מזה בקלה, לא יצא מזה, אין פה משהו מגוון, אין פה כלום, יש פה קול אחד אחיד, אין פה פרט, יש פה כלל שאין בו פרטים, אין פה כוכבים, יש פה גרגרי חול, מזה לזה לא נותנים תורה, זה אי אפשר, זה לא יכול לקבל תורה. למה זה מיוחד לניסן? ניסן, מזלות עלי. מה קרה בניסן? נגאלנו בניסן, המלאך אמר, המלאך שר של מצרים אמר, אלה עובדי עבודה זרה, ואלה עובדי עבודה זרה. אלא מה? הם נגאלנו בזכות אבות. זכות אבות, זאת אומרת, לא משהו שאנחנו עושים. כשמישהו עושה משהו, אז אחד עושה טוב, אחד עושה פחות טוב, אחד עושה שבע, אחד עושה שמונה, אחד עושה עשר. אבל אם זה זכות אבות, זכות אבות זה לכולם אותו דבר. זה מת. זה שום דבר. אין פה שום ייחוד לאף אחד. חודש ניסן לא יכולה להינתן תורה. עכשיו בואו נעבור לאייר, שור. לגבי שור, יש גמרא בראש שנה בדף חווה שאומרת, אחת הסיבות, למה לא לוקחים קנה של שור ועושים ממנו קרן של שור, תעשה ממנו שופר, לא צריך עין. למה אי אפשר שור? שור יש בכל רפת, יש שור, שפרה יש שור. למה? כי הקרן של שור יש בה פיצולים. היא לא דבר חד חלק פשוט, מקשה אחת. זה נראה כאילו זה שלושה ארבעה קרנות, אומרת הגמרא. זאת אומרת, השור מסמל פרט שלא מתלכד עם הכלל. הוא אינדיבידואליסט, הוא דעתן, הוא תקיף, הוא לא מתבדל. גם עם זה אי אפשר לעשות אחד שלא מסוגל להיות חלק מציבור, אז עם כאלה פרטים אי אפשר לעשות שום דבר. וזה חודש אייר. מה יש בחודש אייר? כשאנחנו סופרים עומר, יש דין מאוד מיוחד בעומר. וספרתם לכם, אומרים חזן, שכל אחד ואחד יש לו את הספירה שלו. אני לא יכול לצאת כדי חובה בספירה שסופר מישהו אחר. למה שומע כעונת? תגיד אמן, גמרנו שלום. שליח ציבור יעשה לכולם, יגידו אמן, גמרנו. לא, תספור בעצמך. למה? זה חודש של אינדיבידואליות. אבל מצד שני, החודש הזה הוא גם הכנה למתן תורה. למה? כי סופרים בו שבועות וימים. ימים זה פרטים, שבועות זה כלל. את שניהם ביחד.
זאת ההכנה לחודש סיוון שמזלו תאומים. בו ניתנה תורה. איך ניתנה התורה? מצד אחד אחדות. כולם מכירים את הרש"י, ויחד ישראל כנגד ההר, ויחד לשון יחיד, כאיש אחד בלב אחד. כאיש אחד, כאיש אחד, אה? ואהבת לרעך כמוך, איש אחד. מצד שני, כתוב במדרש, שאילו היו חסרים אפילו אדם אחד, לא הייתה השכינה נגלית אליהם. כל פרט חשוב. ויותר מזה, כתוב, ועלית, אתה, ואהרון, והכהנים, ואהרון עמך, ואהרון עלה? עלה לקבל תורה? כהנים עלו? העם עלה? רק משה עלה. אז למה כולם, כתוב שכולם יעלו? אומרים חז"ל, לכל אחד ואחד הייתה מחיצה לעצמו. הקדוש ברוך הוא דיבר, וכשהם קיבלו תורה, הם קיבלו אותה באופן ייחודי. כל אחד לפי כושר ההכלה שלו. מה שמשה שמע, לא שמע ילד. אבל הילד שמע. מה שהוא צריך להבין, הוא שמע והבין. ואישה הבינה, ובעלה הבין, וכל אחד ואחד, והזקנים הבינו, והמוכשרים הבינו, והלא מוכשרים הבינו, כל אחד קיבל תורה לפי כוחו. כתוב, קטנים לפי כוחם, יונקים לפי כוחם, נשים לפי כוחם, משה לפי כוחו. זה משה ידבר והאלוקים יעננו בקול, בקול שכל אחד ואחד יכול לסובלו. זאת אומרת, היה מצד אחד ואיחן, ומצד שני, לא גוף אחד. קולות נפרדים. לכל אחד, קול נפרד. אז הבנו שהזמנים פה משתנים, ומה מייחד את חודש אייר? שכל אחד נפרד. בחודש אייר אין קיום לאנשים שאין להם אינדיבידואל. תלמידי רב עקיבא אין להם אינדיבידואל, אין להם פרט, יש להם רק כלל. בחודש אייר הם לא יכולים להתקיים. לא יכולים. אז מה קורה בל"ג בעומר? זה לא נגמר הגאונות שלו. יש פה שלב נוסף. הטוויסט אומר כך. הוא אומר, יש גמרא שאומרת ש... גמרא במסכת ברכות. הלילה נחלק לשלוש משמרות. במשמרת השלישית, מה קורה? אישה מספרת עם בעלה ותינוק יונק משלי מו. מה זה הדבר הזה? הוא מסביר כל כך יפה. הוא אומר, לילה זה זמן של דין, אתה לא רואה כלום. אתה בודד, אתה לבד. אם מישהו חס ושלום לא יושן בלילה, זה נורא משעמם. ביום עוד יש ציבור, עוד יש לו לאן ללכת. מה קורה כשהוא לא יושן בלילה? שמע ישראל, הכי טוב זה לישון. מה קורה ביום? יום זה זמן של חסד. להגיד בבוקר חסדך. מתי החושך הכי גדול? לפני שבא האור. אז החושך בעיצומו. ובכל זאת, אישה משיחה עם בעלה ותינוק יושב, יונק משני אמו, שזה במילים פשוטות, חסד. החסד מתחיל מהשליש שלפני הבוקר. יש לזמן תכונה, הוא מקרין. הוא משפיע כבר קודם. בשליש האחרון של ימי העומר, שזה מל"ג בעומר, כבר יש זמן של חסד כמו בחג השבועות. זאת אומרת, הזמן הוא זמן שהיחיד יכול למצוא את מקומו גם במקום שבו יש רק רבים. כי שבועות זה זמן של תאומים, גם כלל וגם פרט. לכן ביום הזה שרתה שמחה גדולה, כי המשמעות הייתה שמהיום הזה גם לתלמידי רבי עקיבא יש מקום. מה אני רוצה להגיד מתוך כל המהלך המרהיב הזה? זה שכבוד נובע מהתייחסות אל הפרט כאל יחיד. אתה אוהב מישהו שהוא כמוך, אתה מכבד מישהו שהוא שונה ממך. ולכידות מלאה בין בני החברה היא סגולה מופלאה. כל הזמן מדברים על אחדות, אחדות, אחדות. בטח שזה חשוב. אבל רק במידה אחת, שזה לא מבטל
את פיתוח היחיד, לראות אותו כפרט בעל חשיבות בפני עצמו. כמה זה יפה כשאתה רואה אדם אותנטי. כשאתה רואה אדם, אני רוצה להגיד דוגמה, פרופסור שקי, ללמד באוניברסיטת תל אביב, ולהיות, למרות זה, במלוא מובן המילה, דתי עד הסוף, גאה, במוצאו, בעדתו, בדתו, בהכל, מבטא את הדברים, ביופי, בייחודיות, שלא מתבטלת, שמעוררת כבוד, שמעוררת הערצה, והיא לא מתבטלת כתוצאה מהאהבה. להפך, כמה שיותר אהבו אותו, גם כיבדו אותו. למה? כי הוא שמר על המתבדל, הוא שמר על הייחודיות. זה הרעיון. זה לא חס וחלילה גרגרי חול. אלה כוכבים מזהירים. כוכב לא מתבטל כשהוא בא בתוך גלקסיה. נכון? יש גלקסיה שלמה. הוא כוכב. בעת מתן תורה שרר אור גדול של התגלות אלוקית לכל פרט ופרט ולכלל. בלי סתירה ביניהם, מתן תורה, תורה ניתנת כשיש אנשים שהם כלל, שהם אחדות, שהם אומה אחת, ואין דבר יותר מאחד מאשר תורה, ועם זאת ששומרים על הייחודיות של כל אחד ואחד בלי שיש סתירה. אנחנו צריכים לזכור את זה ביום יום, שהאהבה לא תהפך לחוסר כבוד. זה א' ב' ביחסים שבין אדם לחברו. והאור הזה מתחיל להתנוסס מהשמורת השלישית של הלילה מלאג בעומר. זאת אומרת, זה זמן שהוא מסוגל להכנה לקבלת תורה, והוא זמן שמסוגל ללמד כל אחד ואחד מאיתנו לדעת, לשלב בין הפרט לבין הכלל, בין היכולת לאהוב ובין היכולת לתת כבוד.